אומר הרב המוערש, אנחנו צריכים לדעת שחמץ הוא מרמז על גאות וישות. למה? כי החמץ הוא נאפה איך? דווקא על ידי רוח, הוא מתנפח. כשאנחנו לוקחים מאפה, הוא מאפה מלשון אפוי, הוא מתנפח, יש בו הרבה רוח, הוא עולה בנפיחה. המצה, לא כן המצה, שהיא נאפת, תכף ומיד, 18 דקות היא הופכת לחמץ, ולא נותנים אפשרות לבצק אפילו לתפוח, לא נותנים לו אפשרות שתיכנס בו הרוח. שזה סוד הענווה והשפלות. זאת אומרת שחמץ הוא בעצם מרמז על גאווה, שאדם מגביע את הרוח שלו על הזולת שלו, הוא מגביע את האף שלו כמו שאומרים על אנשים אחרים, וחושב שהוא כבר משהו, ולכן דרך אגב חמץ הוא אסור במשהו, והוא יכול להתגייר אותה על מישהו אחר, ואכילת מצה כנגד זה היא מרמזת על ענווה, שבן אדם בעצם הוא מוציא מעצמו את כל הרוח, הוא מבטל את עצמו לגמרי בפני כל אחד ואחד, ויודע שהוא אינו כלום, אבל זה שלמות הענווה, ולכן בימות פסח הקדושים, שזה חג חירותנו, אז אנחנו מבטלים מעצמנו את הגאות ואת הרוח שהיא גבוהה, ומבטלים את עצמנו לגמרי אליו יתברך, מבטלים את עצמנו להשם יתברך, זה נקרא ענווה אמיתית, ולכן אנחנו מוזהרים לבער ולבטל את החמץ מהבית שלנו, ומהרשות שלנו, וממקומות העבודה שלנו, ומכל מקום ומקום שהוא נמצא, למה? כי זה המידה הרעה של גאווה, וצריך להרחיק אותה מכל מקום ומקום, זה מידה רעה של התנסות על זולתנו, ולאכול רק מצה, שהיא מרמזת על מידת הענווה והשפלות, שרק על ידי זה, באמת בן אדם זוכה להיות בן חורין אמיתי, אשרי מי שמבטל ממנו את כל הגאות ואת כל הישות, שזה החמץ, חימוץ המוח, חימוץ הלב, ורוח גבוהה מתלמידיו של בלעם הרשע, וזוכה לאכילת מצה שהיא כלל הענווה והשפלות, שזה רוח נמוכה, שעל ידי זה דווקא יגאל מכל הצרות שלו, כי כל הצרות באמת, אם אנחנו נחקור אותם לעומק, נראה שכל הצרות והאיסורים והבעיות והמרירות וכל הדברים הקשים שעוברים על האדם בחיים, זה רק בגלל דבר אחד היום ונורא שנקרא מידת הגאווה, שמחזיק את עצמו למשהו, ועל ידי שהוא זוכה לבטל את עצמו לגמרי, והוא בטל ומבוטל לפני הכל, על ידי זה נמשך אליו האור האינסוף של הקדוש ברוך הוא, כי אי אפשר להעיר על עצמו הערה מהערת האינסוף, אלא על ידי שמבטל את עצמו לגמרי לגמרי, הרי הקדוש ברוך הוא אומר בעל גאווה ואני לא יכולים להישאר באותו חדר, הוא תופס את כל הרוח שלו, הגאווה שלו תופסת את כל המקום עד שלא משאיר מקום להשם יתברך, וכאשר הוא מבטל את עצמו לגמרי ממילא הוא נותן נפח, הוא נותן מקום מחודש לקדוש ברוך הוא שייכנס שם, עד שהוא לא, שהוא מבטל את עצמו לגמרי לגמרי, עד שהוא לא נמצא בזה העולם, ואז כשזוכה לבוא אל ביטול כזה, אז דווקא מהירה עליו האור של השכינה, אשרי מי שמבטל את עצמו להשם יתברך, שאז באמת הוא יצא לחורין, והוא יזכה לגאולה אמיתית ונצחית, החיים שלו יראו אחרת לגמרי. לכן צריך לדעת שעיקר תומעת וזוהבת מצרים, מה עיקר התומעה של מצרים? זה האמונות הכוזבות והכפירות שנמשכות מאיפה? שנמשכות מזוהמת הנחש, שהיא מתפשטת בעולם. כי שם במצרים התפשטו כל הדעות הנפסדות והרקובות והלא נכונות, הכפירות והאפיקורוסות והלאג שלעגו כביכול ממנו, מי השם אשר אשמע בקולו. ועיקר גאולתנו הייתה על ידי מי? על ידי משה רבנו, רבן של ישראל, שהמשיך את האמונה הקדושה בעם ישראל, לדעת ולהאמין שיש בורא, שהוא בורא את כל העולמות, והוא ממית ומחיה, שהוא מהווה ומקיים את כל הבריאה כולה, בכל רגע ורגע נתון, ודווקא על ידו זכינו לשבור את כל המצרים, ולצאת מהגלות והשיעבוד שעבר עלינו במצרים, וזכינו לצאת מהגלות הזאת, ונמשכה עלינו התורה הקדושה, שיסוד המוחין הקדושים דעתו ידבח, כי תכף ומיד, כשזוכים להתקרב לצדיק אמת, צדיק אמת שהוא בחינת משה רבנו, ובכל דור ודור יש צדיק אמת שהוא כמו משה רבנו, על ידי זה זוכים לבטל מעלינו את כל הזוהמות של מצרים, שהם כלל האפיקורסות והאמונות הכוזבות שמתפשטות בעולם, ועל ידי זה אנחנו זוכים לקבל את התורה הקדושה, ולעשות את רצונו ידבח, ולכן צריך לדעת, להתחזק באמונת חכמים, ולהיות קרובים תמיד אל חכמים ורבנים אמיתיים, לא מזויפים, היום, לא צריך, היום יש הרבה חליפות והרבה סקנים והרבה מגבעות, אבל התוכן הפנימי צריך לחפש רב שהוא אמיתי, שהוא איש אמת, מה הם עושים? הם רוצים לגלות לנו את אמיתות השם יתברך, ומגלים ולומדים איתנו את התורה הקדושה, ועל ידי זה אנחנו נזכה להינצל משטף מים רבים הזדונים,
כל מיני דעות של כפירות וכל מיני דברים שאומרים היום שהתפשטו בעולם שהם כלל הכפירות והאפיקורסות, ונזכה לצאת מהגלות המרה הזאת ונבטל את השיעבוד הקשה שעובר עלינו, על כל אחד ואחד מאיתנו, ונזכה לגאולה אמיתית, גאולה נצחית, להמשיך עלינו הערת אינסוף ברוך הוא. אשרי מי שבא לידי הכרה ולידי הגילוי, לידי הגילוי הגדול הזה שאז יאיר עליו אור נורא ונפלא מאוד, אשרי לו בזה ואשרי לו במה.